כאן סערני. בסרטון הזה אני רוצה לעשות השוואה בין מיסוי ריאלי לנומינלי, מס ריאלי. המס מבוסס על שיעור הרווח האמיתי בניכוי האינפלציה. שיעור המס הוא 25%, מיושם בישראל על רווחי הון ממניות, אגרות חוב צמודות, קרנות למיניהם ומכשירים פיננסיים שונים כמו גמל השקעה. היתרון הוא ששיטת המיסוי הזו מגנה על המשקיע מפני הפסד כוח הקנייה כתוצאה מהאינפלציה. החיסרון שהשיעור המס גבוה יותר ממיסוי נומינלי. במיסוי נומינלי המס מבוסס על שיעור הרווח הנומינלי, כלומר ללא התחשבות באינפלציה. שיעור המס הוא 15% ומיושם בישראל על רווחים מפיקדונות בנקאיים, מק"מים וכדומה. היתרון הוא ששיעור המס נמוך יותר ממיסוי ריאלי, והחיסרון שהוא לא מגן על המשקיע מפני כוח הקנייה כתוצאה מהאינפלציה. מה עדיף בעצם? זה משתנה בין משקיע למשקיע, בין אפיק השקעה, ותלוי בעצם גם בסביבת האינפלציה שבה אנחנו נמצאים במדינה. מקווה שהסרטון והמונחים היו מובנים. אם לא, נשמח שתכתבו לי ותגידו מה לא היה מובן. עד כאן הסרטון הזה. סערני, להתראות בסרטון הבא.